יש בפרשת השבוע את המצווה של חליצה. יודעים את המצווה הזאת, כן? מצוות חליצה, שאם בן אדם שמשמו נפטר בלי ילדים, השאיר אישה ולא השאיר ילדים, אז יש מצווה לאחים של המת לייבם את אשת המת, להתחתן איתה, או אם הם לא רוצים לייבם אותה, אז יש מצווה של חליצה. שמה זה אומר? זה תהליך שבאים לבית הדין, האישה של המת והאחיו של המת, והוא אומר שהוא לא רוצה לייבם, ואז יש לו, היא חולצת לו את הנעל, ויורקת בפניו, כל התהליך הזה. אז לפני, בתקופה שלפני 150-200 שנה, אז היה את ההשכלה, כן, תקופת המשכילים והרפורמים, והם ניסו להרוס תורה מעם ישראל. אז אחד הדברים שהם נתפסו עליהם, זה היה מצוות חליצה. הם אמרו, מה זה? זה ביזיון לאישה, מה זה? היא צריכה פה לעמוד לפני כולם ולירוק לפני כולם. כל התהליך הזה, זה משונה כל הדבר הזה. והם החליטו שהם ילכו כן, יהודים, השם ישמור, כן? אבל הרפורמים, המשכילים, הם הלכו לממשלה לדבר נגד זה, שזה לא בסדר שעושים כזה דבר, שהיהודים עושים כזה טקס חליצה. באמת כבר במדרש כתוב שאומות העולם אומרים לעם ישראל, מה זה המצווה הזאת? אומות העולם אומרים, מה זה הדבר הזה? יורקים, מורידים מעליהם, לא מבינים מה יש בזה. ושמא תאמר מעשה תוהו אין, תלמוד לומר אני השם, אני חקקתי ואין לך רשות לערער בהם. כך כתוב במדרש. בכל אופן הם, המשכילים, הלכו והצליחו להגיע להשפיע שם בממשלה, שצריכים לגזור גזרה שאסור לקיים את המצווה הזאת, אסור לקיים את הטקס של החליצה. טוב, אבל בממשלה אמרו, בסדר, בואו נשמע את הצד השני, בואו נשמע מה הרבנים אומרים, מה יש להם עיתון להגנתם. אז שלחו לקרוא, מי שהיה אז אחד הרבנים הגדולים, קראו לו רבי יהודה אסעד. רבי יהודה אסעד, זה היה בהונגריה, הוא היה רב גדול בהונגריה, ויש ממנו תמונה אחת, זה בעצם ציור, שעשו אותו אחרי שהוא נפטר. הוא נפטר תוך כדי ישיבה על הכיסא, וכיוון שהוא השאיר שתי בנות יתומות, והיו צריכים לחתן אותם, אז ידעו שאם יהיה ציור, תמונה שלו, אז אנשים יקנו את התמונה וישלמו כסף, ומהכסף הזה יהיה להוצאות החתונה של הבנות שלו. אז זה מה שעשו, הוא בא צייר, ישב מולו, צייר אותו, איך שהוא יושב על הכיסא, ומחרו את זה, ומזה נשאר התמונה שלו. בכל אופן, יש אומרים שהצייר נענש, כי בכל זאת זה ביזיון לעשות כזה דבר. בכל אופן, רבי יהודה אסעד היה מגאוני הדור בהונגריה שם, ושלחו מהממשלה לקרוא לו שיבוא לטעון את הטענות לטובת המצוות חליצה. אז הוא אמר שהוא עושה הזמנה חוזרת. במקום שהוא יבוא להסביר את המצווה הזאת, הוא מזמין את הממשלה שיבואו לטקס ויראו את הטקס בעצמם. קרא למושלים שיבואו לראות את הטקס. בסדר, הזדמן איזה טקס כזה והזמינו אותם לטקס. ישיבו אותם בכיסאות, כולם ישבו בצד, והרב והבית הדין הולכים לערוך את טקס החליצה. היה שם אישה שהייתה צריכה חליצה, והיבם שלה וכל זה, ועשו את כל הטקס, והרב עם כל ההלכות, וככה, וזה זה לא נעליים רגילות, חלצה נעלות, זה סנדל עם קשרים, וזה זה סיפור שלם, והוא צריך להגיד את המשפט הזה, והיא אומרת לו את המשפט הזה, והזקנים אומרים ככה, ותהליך שלם, ואז היריקה, זה היא עומדת ויורקת על הרצפה בפניו, ואומרת, ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. ואז הרב אומר לראש הממשלה, אם אתה יכול לבוא לפה. הוא כבר ככה ראה את כל התאריך, איך זה כל דבר בדקדוק וזהו. הוא עוד רואה שיש פה איזה משהו זה, אבל טוב. והרב קורא לו, בוא. אומר לו, תתכופף ליריקה, תסתכל על היריקה. הוא מסתכל ומזדעזע. הוא ראה שמה את הפנים של האח המת. ביריקה הוא ראה את הדמות, הוא רואה את האח של המת פה, הוא רואה דמות כמו
כמו האח הזה, הדמות של המת. כמה אנחנו רואים שהתורה שלנו, כמה היא קדושה, כמה, איזה תורה יש לנו, כמה זכות יש לנו, כמה אנחנו מאושרים שיש לנו את התורה שלנו, שנזכה לקיים אותה, נזכה ללכת בדרכיה, דרכי נועם, ונזכה לעשות את...